אנחנו לא צריכים לדעת להתחיל את זה ככה, בואו נתחיל את זה ב... חן אוהב אספרסו וסודה, לא ישותה קפה רק עם אוקיי. סויה. זה מצלם. חברים, רק בדקתי שזה מצלם, את מבינה? זה ירד אתם מבינים, בהתחלה. אנחנו לבד. לא, אולי תשאירי שהם יבינו שאנחנו לבד, ואנחנו כל הזמן מוודאים שהכל טוב. נויה אייזן! חן צימרמן. מה נשמע? אז אנחנו בעצם רוצים קצת לדבר ולקשקש ולהבין על מה מדובר. אז בעצם... על מה מדובר? על מה מדובר. על מה מדובר. איזה סחורה אני קונה. איזה סחורה. את בעצם זמרת. רוצה לדבר על The Voice? על מה אנחנו רוצים לדבר? איך היא לעניין של השירה? יאללה, בוא נשמע. הייתי ילדה קטנה. היית ילדה קטנה? הייתי פעם, כן. הגעתי לגיל 10, אח שלי הראו לי, נתחיל את ההרכב KYD. בקיצור... בקיצור, KYD. זהו, לא יודעת ריכוז. נכון, לא הייתי מורכז. אוקיי. אתם יודעים ש-KYD זה בעצם הסטטיק ובן-אלי שלפני 7 שנים? הבנתי. כן. יפה, ו-KYD עבר, גדלת, התגייסת לצבא. התגייסתי לצבא, מעשי. פתאום לא התקבלתי וואלה. ללהקה צבאית. וואלה, איזה קטע. כן. כל משמעה מוזיקלית. ולא התקבלתי ללהקה אח צבאית. מפורסם, אח שלך כבר היה מפורסם אז? כולם היו מפורסמים. ולא, כאילו אין קומבינות אז. אין קומבינות. גם היום אין קומבינות. אשכרה. אין קומבינות. הנה, תראה, אני איתך. אנחנו ביחד פה. עובדים קשה, עובדים בשביל קשה להצליח. מאוד. נכון, קשה חברים. מאוד. אני חושב שבעבודה קשה ובהתמדה אפשר להגיע לכלום. תקשיב, הלוואי בעוד שנה מהיום. ש- פתאום נסתכל על הסרטון הסרטונים? הזה, ואז אמן. נגיד, תשמעי, אני מאוד מקווה. יואו, איך היינו חמודים. אני מאוד מקווה שנצליח. במכון הטכנולוגי חולון. וגם אם לא נצליח, תדעו תדע. אם בא לכם לעשות משהו, אז תעשו אותו. בקיצור, אז זהו, תעשו תמיד מה שאתם אוהבים. בשיעור הבא נדבר על אסטרולוגיה, נדבר על הצמחים. על אני הכוכבים הייתי חן ואפקט צימרמן. החממה. תודה רבה. ובמעבר חד. כן. זה שכונה. חברים, למה שכונה? אני חושב שזה לא הכי למה אתה הורס? זה תורידי נגיד. טוב. סתם, אל תורידי. אז אני רציתי לשאול אותך שאלה שמאוד מעניינת, ובטח מסקרנת את הצופים. השאלה הבאה, כן. זה בעצם אם יש לי ריח פה. בוא. לא, יש לי? לא. יופי, כי לך יש. בכל מקרה, אתה יודע מה זה אייזן? מה זה? זה מילה בגרמנית. אוקיי. והרבה שואלים אותי אם אני גרמניה, אז אני לא גרמניה. את חצי. אמא שלי רומניה ואבא שלי קובאני. פה פה פם, פה פה פם, פה פה פם, פה פה פם, פה פה פם. אז אייזן זה ברזל. די, כן. תספיק, יש לנו כמה זמן כבר היינו פה? 17 דקות, 10 סתם, 10 דקות, זה בסדר, זה בטח נערוך את זה ל2 דקות וחצי, 3, 4. בכל מקרה, זה הסרטון לעת עתה, זה ככה פיילוט, זה סרטון כזה שאנחנו... זורקים מלא רעיונות לאוויר. נכון, ואנחנו נבחר כל מיני בסרטון הבא. כן, אבל אם יש משהו ספציפי שאתם רוצים שנדבר עליו, אז תכתבו לנו פה למטה. תעשו גם סאבסקרייב על הדרך, ולייק. ואנחנו נשתדל לדבר על זה בסרטון הבא. תודה רבה. עכשיו יש כתוביות, מה קורה? אז בוא נעשה שיר. נולד, נולד, נתראה סרטון הבא, אוהבים אתכם עליהם.